הברכה השנייה, זו ברכה סודית, לדעתי כולכן כבר מכירים, או כולכן כבר, לא יודעת, מכירות. לוקחים בריסטול A4, מקפלים אותו לחצי, ועוד שליש באמצע, ככה. מקפלים את זה החוצה, את הכריכה, כמו שאתם רואות, ופותחים. לוקחים מספריים וגוזרים רצועות. לא אובות מדי, לא דקות מדי, רק עד הפסים. רק עד הפסים. עכשיו בצבע אחר לגמרי, כדי שזה יהיה ממש יפה, צריך לתת לילדים לבחור את הכריכה ואת הפנים של הברכה. רצועות. סליחה, גזירה. מראה לכם. בצבע אחר לגמרי, פותחת את הבריסטול לחצי, ושוב לשליש, וגוזרת שני שלישים. פה באמצע, איפה שפתחתי, ועוד רצועה. עכשיו, דבר מאוד חשוב זה שכדאי שהרצועה תתאים בגודל. צריכים לשים לב שבאמת, כי צריכים טיפה יותר קטן משליש. אז מקסימום אני גוזרת עוד טיפה. מכניסה את הרצועה בצד אחד, אפשר גם פה באמצע, כי אחרי זה מזיזים, מלמעלה. בשתי וערב. ומצמידה לצד אחד. את זאת הכנסתי מלמעלה. עכשיו עוד רצועה שמתאימה בגודל, גוזרת. מתאימה את זה לברכה. ואת זאת, את השנייה, חשוב מאוד, מלמטה עד הסוף. גם שתי וערב. זה לדעתי מתאים לילדים היותר גדולים. אלא אם כן אנחנו מכינות לילדים, אז זה קצת בעייתי, לבעיות יותר גדולים. כי צריך לדעת להכניס עד הסוף. עכשיו, סוגרים. וסיימנו. זו הברכה. זו ברכה רגילה לחלוטין. לכבוד. ממני לצייר בלונים. פה בסגירה. ממני יותר נכון, פה זה לאמא, לאבא. מה שרוצים עושים פה, מציירים כרגיל, אבל האישו פה מראים את הברכה למי שרוצים. ברכה רגילה לחלוטין. אבל מה? יש פה קאץ' הוא כזה, שיש ברכה סודית. ומוכנות, אתם מכירות כבר, אבל סתם אני עושה בשביל הקטע. טאדאם! זו הברכה הסודית. פותחים חזרה, ברכה רגילה לחלוטין. פותחים פה, טאדאם! ברכה סודית. תהנו.